מכבי הרצליה חיפשה ניצחון חוץ שני ברציפות, הפעם מול חניכיו של אלי אוחנה, שהפסידו לראשונה עונה רק במחזור האחרון. בדקה החמישית איבדה הרצליה כדור במרכז המגרש. המתפרצת של המקומיים לאחר חילופי מסירות הגיעה לרגליו של גיז'רמו ישראלביץ', שמול השוער בעט לא מדויק. בדקה 14 הגיעה 1-0. ג'וליוס אגבור השאיר בנגיעה לבן לוז, הקשר פרץ להרחבה, וברגל שמאל שלח כדור מדויק לקורה ופנימה. 1-0 מוצדק להפועל כפר סבא, ששלטה בפתיחה. שלוש דקות לאחר מכן, כדור קרן של הרצליה הפך למתפרצת נוספת של כפר סבא. ישראלביץ' השתלט על הכדור, התקדם ושלח מסירה מצוינת לאגבור. הקמרוני נתן לעצמו מקדמה ארוכה מדי, ואיתמר ניצן יצא מצוין. פספוס גדול לכפר סבא. דקה 37, כדור חוץ ארוך הגיע לעומר בוקסנבוים, שהצליח למצוא את שלב מנשה בתוך הרחבה. מנשה השתלט על הכדור, והקפיץ מעל אוהד לויטה את ה1-1. הקשר כובש מול קבוצתו בעונה שעברה. שניות מפתיחת המחצית השנייה השלימה הרצליה את המהפך. כדור לא מסוכן נשלח קדימה, אבל טעות גדולה בהגנת כפר סבא, ובעיקר של השוער לויטה, אפשרה למרן רדי לכבוש את אחד משעריו הקלים בקריירה. שוער וקפטן הנבחרת הצעירה יכול היה להרחיק, אבל פשוט פספס את הכדור. רדי גלגל בקלילות, הרצליה חוזרת מפיגור ל-2-1. תוך זמן קצר החזירה הרצליה בטעות משלה עם הרחקה איומה שהגיעה לרגלי אגבור. החלוץ נפל ברחבה, אבל במקום פנדל קיבל צהוב על התחזות. בדקה 56 לויטה המשיך בסדרת טעויות המביכה שלו. ביתה גרועה של השוער הגיעה לרדי, שעצר יפה את הכדור והחל בפריצה מימין. רדי עבר את לירה בסטייל, הגנת כפר סבא חלמה, והקשר בעט לגופו של לויטה. בוקסנבוים היה הראשון לאות על הריבאונד ולקבוע 3-1 משכנע. נבדל כמובן שלא היה, כי רדי מסר לעצמו ולא לשום שחקן אחר, הרצליה בדרך לניצחון שני ברציפות. 5 דקות לאחר מכן, כדור של לויטה החל מהלך לזכות קבוצתו לשם שינוי. השוער שלח כדור ארוך וכפר סבא יצא להתקפה, שנעצרה רק על ידי עבירה של דיו דייביס במרכז המגרש. ישראלביץ' שלח את הכדור החופשי עמוק לתוך הרחבה, סמואל יבואה שם את הראש וצימק ל-3-2. בסיום 3-2 להרצליה, שמשיגה ניצחון חוץ שני ברציפות ועולה מעל הקו האדום.